שלום לכולם, היום אנחנו נדבר על מה זה קונסול אפליקיישן, למה צריך אותו ומה זה בכלל הדבר הזה, קונסול אפליקיישן. מזה שקונסול אפליקיישן זה ממשק שבו לא לוחצים עם עכבר בכלל, לא משתמשים בעכבר בכלל, אלא רק בפקודות דוס. תראו, רק בפקודות. לדוגמה, כותבים במקלדת פקודה ועושים Enter. אוקיי? זאת אומרת, זה ממשק שבין המשתמש למחשב, זאת אומרת שאני משתמש במחשב אך ורק עם פקודות. אני פה בתוך הדבר הזה לא יכול לעשות שום דבר עם עכבר, כי זה לא מיועד לזה. למה זה טוב? בשביל מה אנחנו צריכים את זה? אז קודם כל זה התחיל מימים שבמחשב בכלל לא היה עכבר, שלא הייתה גרפיקה, שהמחשבים היו נורא נורא חלשים, שהיה מסך רק שחור לבן, ולא הייתה אפשרות לעשות שום דבר גרפי ויפה, פשוט לא הייתה אפשרות טכנית. אז אנשים היו מקלידים פקודות, והמחשב היה נותן לך טקסט כתוצאה מזה. לדוגמה, בואו נראה איזושהי פקודה, לדוגמה, CD נקודה נקודה, אני יוצא לתיקייה יותר גדולה. CD admin, אני נכנס לתיקייה. דיר, אני רואה תיקיות, CD desktop, אני נכנס לדסקטופ שלי. ואז אני רואה את כל מה שיש לי בשולחן העבודה שלי. זאת אומרת, אני מדבר עם המחשב בפקודות במקלדת ובלי עכבר. עכשיו, למה אנחנו צריכים דבר כזה? למה היום אנחנו משתמשים בזה? בגלל שאנחנו רוצים להתרכז ביסודות התכנות, בעקרונות, ולא להתעסק איך לצייר חלון, ואיך עובד דף אינטרנט, ואיך עובד הפלאפון. זאת אומרת, אנחנו רוצים להתרכז ביסודות של התכנות, בעקרונות התכנות, ולא רוצים להסביר לתלמיד שכרגע לא יודע עדיין שום דבר איך עובדים כל החלונות, איך קורה פתאום שלוחצים על כפתור אחד, הנה תראו, פתאום לוחצים על כפתור אחד, פתאום על כפתור אחר, וכל כפתור איך הוא מתוכנת בנפרד. עכשיו, את כל זה אתם כן לומדים, רק אתם לומדים את זה בהמשך, אחרי שיש לכם את הבסיס. אז המטרה שלנו זה בעצם לתת לכם להתרכז בלולאות, במשתנים, בבסיס החשוב, ולא להתעסק במסביב, במיוחד שאתם עוד לא למדתם מה זה קלאס, ומה זה אובייקט, ומה זה הכפתורים, ומה זה אירועים ואיבנטים, וכל הנושא הזה אתם תלמדו בהמשך.